רגע, תנו לזה 2 שניות תתראיינו. היא אומרת איתם, אני הממתק המושלם, רוצה כשתבוא ותיקח אותי, תבוא ותיקח אותי רחוק מכאן. והיא אומרת איתם, אני הממתק המושלם, רוצה כשתבוא ותיקח אותי, תבוא ותיקח אותי רחוק מכאן. לי אחת הייתה צבעונית נראתה כמו מרמלדה, הייתה לי שנייה היא הייתה מתוקה כמו שוקולד, והשלישית הייתה חמוצה מקולקלת כמו ענבים של תפוחה. מי שתישבר לא תיזכר ממש כמו קרמבו. כשאני קראתי לה אני, היא קראה לי מאמי, אמרה לי הפסקה, אכלה לי את הראש כמו תיאמי. אז מלך בית שעשו ממתקים ומארח אותני ותני כל שבת לחמי. והיא אומרת איתם, אני הממתק המושלם, רוצה שתבוא ותיקח אותי, תבוא ותיקח אותי רחוק מכאן. זה נשבר לי פה, את שלי הם לא מבינות יותר מדי מטוס ולא בריא, זה כבר נמאס שהן מנסות ושמנסות להיות סיפור שכל חמישי ושני עוד אחת באה בקטע מיני. אם היא מתוקה זה לא בשבילי, זה לא רציני, מלוכה סביל לבושה ושקית עם סרט עצמי כמו כי קריספית מלוכה נפנים ולצת אביב בוחר אותה כמו ביסטריט או כמו ביסטריט, היא קלאסית כמו קינלי אבל מניעה היא צרה כמו פרינגלס, היא לא יכולה להכיל אותי. והיא אומרת איתם, אני הממתק המושלם, רוצה כשתבוא ותיקח אותי, תבוא ותיקח אותי רחוק מכאן. שבנשיקה כל השיניים נפלו לי, כן אני חש מתוק כמו דבש, ידוע שאני נחש גומי, באוכל אני לא משחק, כמו ג'יבה אני לא זונק.